מה זה אומר להיות שגריר בעמותת רחל? וואו, זו שאלה קצרה, אבל עם המון משמעות. להיות שגריר זה להיות שם בשביל האנשים המבוגרים, ואני אסביר ואתן דוגמה. השבוע צלצלה אליי אישה מבוגרת, שהיא בפנסיה וגם בעלה בפנסיה. היא מאפרת מקצועית ברמה גבוהה מאוד, בעלה הוא חשמלאי בחסד עליון. הם אמרו, אם יש מישהו שצריך את העזרה הזאת, אנחנו פה לעזור. ובואו נחשוב רגע, עם 2,300 שקל קצבת זקנה, מישהו יש לו בעיה בחשמל, בא אדם, כמו האדם הזה שצלצל אליי, ומתקן לו את החשמל, הוא כבר חסך לו ספיר 700 שקל, או לא יודעת כמה, תלוי ואז יכול להיות לו מקום לקנות או אוכל או תרופות, זה דבר אחד. זאת אומרת, כל מי שומע אותנו ורוצה להתנדב, אנחנו כאן, אנחנו נשים טלפון, תתקשרו אלינו, זה חשוב. ועוד דבר, היום אנחנו חצי יום ברשתות החברתיות, כשאתם רואים את עמותת רחל, או את השגרירים שלנו, מפרסמים משהו, לייק, שיתוף ותגובה, זה לא עולה כסף, זה בדיוק שנייה, וזאת מצווה. אז תודה רבה ספיר. תודה לך. תודה עלייך שגידלתי אותך לערכים כאלה, להיות חלק בדבר החשוב הזה. המשך ערב נפלא.